זה כל מה שנשאר כאן. בכל מקום יש עדות לזוועה שהתרחשה ברחבת הריקודים שהפכה לזירת טבח. זה באמת קשה לראות את זה, חפצים אישיים של צעירות, צעירים, אנשים שפשוט הגיעו לכאן כדי לשמוח וליהנות ולבלות. הראש לא מפסיק לרוץ, לדמיין את התמונות הנוראיות. השרידים כאן דוממים, אבל צועקים את הסיפור. מספר בלתי נתפס של יותר מ-270 אנשים שנרצחו רק במסיבה. מחבלים הגיעו לכאן והחלו לטבוח באנשים, התחילו פשוט לעבור אחד-אחד, חלק טבחו, חלק פשוט חטפו מכאן, מהאזור הזה. חפצים אישיים, שאריות של אוכל שזרוקות על הרצפה, קרעי בגדים, שלטים ופתקים שננטשו ברגע שהחל הטבח. מצאנו שם גם את הפתק הזה. מאנשים שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, וואי. קשה מאוד לראות את זה. אלפי המבלים שניסו להימלט עברו את הכביש הזה. היום נשארה פה השיירה הארוכה של המכוניות השרופות, עדות לניסיונות הבריחה מהמקום. רימונים פה של החמאס, עגלה של ילדים. M16, עדיין זרוק פה על הכביש. כל הזמן שומעים את הפצמ"רים באזור הזה. הצטרפנו היום, הצלם נדב עבאס ואני, לצוותי איחוד הצלה שסרקו את ציר המוות. המטרה שלהם היא להציל חיים, כמה שיותר. אנחנו כרגע בדרך לכיוון כפר עזה. קיבלנו מספר דיווחים על סיוע להוציא משם אזרחים ואנשי כוחות הביטחון לחבירה עם המסוק ולבתי החולים. אתה לא מפחד, אתה עד היום. גם אם אני מפחד, אנחנו כרגע בתקופת לחימה. מעניין אותי יותר האחים שלי שהם, והמשפחה. כולנו עם ישראל, משפחה אחת גדולה. אנחנו ממשיכים עם הצוות של איחוד הצלה לתוך הקיבוצים שעברו סיוט שלא ניתן לדמיין. וזה האופנוע של המחבלים, שבאמצעותו נכנסו פנימה, וטבחו באנשים פה פשוט. יש עדיין אזרחים פצועים לכאורה, חלקם שעדיין מתבצרים בתוך הבתים, גם בבארי, ואנחנו בדרך לבפנים כדי לעזור להם. כואב מה שקורה פה. מחבלים עדיין מסתובבים כאן. כאן ממש בפנים מסתתרים, כן. כרגע מסתתרים, אנחנו לא יודעים, אבל זה הדיווחים שהיה לנו כבר בימים האחרונים. אם אנחנו בטעות נתקל במחבלים, שידעו שאנחנו כוח הצלה לפחות, ואולי לא יראו. אומרים לנו ולשאר הכוחות, להוריד את הראש בזמן שעוצרים מחבל סמוך לאחד הקיבוצים הקרובים לגדר. תסתכל מה יש לנו פה. אחד המחבלים. אי אפשר לעכל את מה שהתרחש כאן. לא דומה לשום דבר שחווינו. תמונות שישארו חקוקות בלב של כולנו.